אז מה קורה חברים? כאן משה, אנחנו בסרטון חדש של חדר וחצי. כן, אני מנסיתי לעבור דבר חמש ולא הצלחתי. אז יאללה, בואו נעשה את זה ביחד. תנו לייק, תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון, ויאללה בואו נתחיל. אני נגד אלימות, אבל הפעם הגזמתם. בגללכם אני אחזור מושפל, הדוג'ו. חייב לעבור בין העמודים. היי, אין עליי, אני טייס מבקיעה. שולי ביקש לקום מול בשבע. 43. אני מחליף אותך בתרנגול וזהו. טענות. קורה גם לכם שהכיבוד הולך לאיבוד? מקווה שאתם זוכרים. כן, אפילו חמוץ. תהי, אשכרה, זה מה שהיה חסר. אתה מפלצת פינג פונג. יש, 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 יש! אני גרוע בשלב הזה. המטבח בוער, תקפצו! מעולה, ישר למדיח. האגדה מספרת שיש למעלה אוצר. אין אוצר, אבל איזה נוף. שאיבת קרח זה ספוט לאומי אצלי. לא, בואו תעשו את זה יותר קשה וזהו. צריך לתפוס רק את הטוס. טוס טוב? הכל טוב. דודן, עדיף שתפוצץ. יש! אני סופר ספיידר. יאללה חבר'ה, ללכת ולקפוץ. פעם הבאה אני לוקחת טקסי. הכנפיים במוסך, קיבלתי רכב חלופי. הכנפיים במוסך, קיבלתי רכב חלופי. חזרה למוסך. הכל זה חבל חבלים. נראה לי בזה גם אני לא מסכים. אז ככה מרגישה ככה. הכל זה חבל חבלים. אז ככה מרגישה כביסה. אני אתשמש בכל לבבות עכשיו. רק מים נכנסים לגוף הכתום היפה הזה. מים! אני חייב לשירותים, דחוף! תשמעו, אני ג'וק,
ואני נגעל לדרוך כאן. הכי עלוב בכל הביוב. תשמעו, אני ג'וק, ואני נגעל לדרוך. הכי עלוב בכל הביוב. אני שואב אבק, אז בלי זכוכיות, אה? איך, איך הזכוכיות האלה הגיעו לספה הזאת למעלה? אני שואב אבק, אז בלי זכוכיות, אה? היי, זה הולך לשרוף פעמיים. בלילה המטבח, כולו שלי. אתה יכול לשאוב את החוקים שלך, אתה יודע לאן. רק להיזהר מהמכוניות, אה? וואו, זה היה קשה. אני לא נרדם, אני יוצא לסיבוב. איזה טורבו של לילה. אני בדיאטה של אבק. המטבח נקי מאבק. חם פה. אפשר מזגן? מזל, כמעט נפל לי יותר מוזדחת. יאללה, שלבו. אני לא יודע מה איתכם, אני מוכן לקרב של החיים שלי. אין לו כזה קשוח כמו זה. לביק, אנחנו עוד ניפגש. אני לא יודע מה איתכם, אני מוכן לקרב של החיים שלי. אני לא יודע מה איתכם, אני מוכן לקרב של החיים שלי. לביק, אנחנו עוד ניפגש. אני לא יודע מה איתכם, אני מוכן לקרב של החיים שלי. אולי לא כזה קשוח כמו זה. לביק, אנחנו עוד ניפגש. נעשה את זה שוב, אבל טוב. טוב, פעם בוא נעשה לכם סרטון שני, נראה לי אצליח. טוב, פעם בוא. בוא טיפה נקנה. זה כל דבר גדול. נתן לי אופציה לשחק ו... יאללה.